ערב טוב, אני רוצה להכיר לכם בחור מאוד נחמד, אתם יכולים לראות בתמונה, חתיך, ספורטאי, טניסאי מחונן, הבנות אוהבות אותו, אבל גם הוא חלק מרכזי מכל החברים שלו מסביב. לבחור הזה קוראים עופר. עופר היה לו חלום להתגייס לצנחנים. ואכן, בתחילת 1973, עופר התגייס לצבא וקיבלו אותו לצנחנים. והיה כיף, היה מאושר מאין כמוהו, הגשים את החלום שלו. ולפני הגיוס, עופר הספיק יחד עם החברים שלו לחרוש את הארץ ולטעום מכל הדברים הכי טובים ולבוא מוכן ב-100% להגיע לצבא. ב-6 באוקטובר, יום כיפור, 1973, עופר, כמו הרבה ישראלים אחרים, הוזנק מהבית חזרה ליחידה שלו, ומהר מאוד הם עצמו את עצמם בתוך קרב. אחרי כמה ימים, בלי הודעה מראש, 2 מטוסי אויב ירדו עליהם, ירו, ועופר מצא את עצמו פצוע, קשה, שוכב על הדיונות. נעים מאוד, קוראים לי עופר עדן. אני מוצא את עצמי שוכב על הדיונות, ואני מסתכל ואני רואה פתאום מצד ימין שלי, אני רואה יד שנראית, מה זה דומה ליד שלי? אני סוגר את העיניים, פותח את העיניים, אבל אותה יד מחייכת אליי עוד הפעם. מסתכל על הצד הימני ואני רואה שאין לי יד. מסתכל בבהלה על הצד השני ואני רואה שיד שמאל שלי מרוסקת, יורד דם, ואני לא יכול להזיז אותה בכלל. ואני חושב, למה זה קרה לי? למה לא קרה למישהו אחר? איזה רע אני עשיתי בכלל? אולי אם הייתי שוכב במנח אחר, בזווית אחרת, אולי זה לא היה ככה. מה אני אגיד לכולם? איך אני אסתדר? ומצד שני אני אומר, אני רוצה לחיות, לא רוצה למות. מי יטפל בי? מי ייקח אותי? אני חייב להישאר בהכרה, לראות מה קורה. כמה שניות אחרי זה, קפץ עלי יוני, החובש, הוא לא איבד את העשתונות, עשה לי חוסם עורקים ביד ימין, חוסים עורקים ביד שמאל, וככה הוא הציל את החיים שלי. החבר'ה לא חיכו, ישר פתחו על אלונקה, הזיזו אותי, הריצו אותי איזה 300 מטר לציר העכביש, שם חיכה לי רופא, עשה לי עירוי, ואני אומר, דוקטור, מה יהיה? הוא אמר לי, בחורצ'יק, הגרוע מיותר כבר קרה, תירגע. כמה שעות אחרי זה מצאתי את עצמי בבית החולים, ואני מנסה להבין מה קורה, מי נגד מי. אז ככה, יד ימין שלי קטועה, ויד שמאל שלי מגובסת. לא יודעים מה איתה, האם ישתירו אותה, יורידו אותה. אמרו בינתיים נשים בגבס ונראה מה קורה איתה. ואני מוצא את עצמי במצב בלי ידיים. אין לי ידיים, אין לי מה לעשות, אני רוצה אפילו בדברים הכי אינטימיים שלי. אני רוצה ללכת לשירותים, אני צריך שמישהו יפתח לי את הריצ'ת שירות למכנסיים, יעזור לי להתנקות, להאכיל אותי, להלביש אותי. מגרד לי הגב, אני לא יודע מה לעשות, כאילו, מי יגרד לי בגב? אני נמצא במצב הכי נוראי. הוא עוד אומר לי, הכי גרוע כבר קרה לך. ובצד שני אני חושב, איפה אני הייתי לפני כמה ימים? הייתי מלך הארץ, יכול לעשות מה שאני רוצה, לרוץ עצמאי, ועכשיו אני פה תקוע. אף אחד לא הרגיל אותי לדברים האלה בכלל. כמה ימים אחרי זה, כשהבנתי שבעצם אני בחיים ואני לא ימות, התחיל משהו כמו איזה משהו קרה לי, הזיז לי, התחיל ללחוץ אותי מתוך הבטן, לנסות לזוז, לצאת מהמקום הזה. ולכן רצתי עם זה והפעלתי את כל האיברים האחרים של הגוף, אלו כאלה שלא זכרתי שהם קיימים. עם הרגל אני פתחתי את הדלתות, את האור עם האף, את הכוס עם השיניים לקחת לשתות. אפילו הצלחתי למצוא פתרון לקרוא ספר. אתם יודעים, ספר צריך לדפדף, צריך ידיים בשביל זה. אז חבר הביא לי שיפוד של עץ
תקענו אותו בתוך כדור פינג פונג רך של המטקות של הים, ועל ידי החזקה של השיפוד בפה והזזת הראש ימין לשמאל נוצר חיכוך עם הדף, והדף זז. וואו, לא היה יותר מאושר ממני, התקדמתי. אבל לפעמים דברים הלכו לא כל כך נוח. קחו לדוגמה יום אחד, אני הולך לשירותים, אני מחזיק את השרוך של המכנסיים בפה ואני צועד למסדרון. עכשיו תדמיינו לכם מסדרון, יום שישי, מלא אנשים, ואני צועד ופתאום בא לי אפצ'י, הפה נפתח, שיניים עוזבות את השרוך, מכנסיים נופלות למטה, ואני מוצא את עצמי עומד במלוא הדרי ערום וכולם צוחקים. האמת לא הבנתי למה הם צוחקים, אבל היה ממש לא נעים בכלל, אבל זה לא שבר אותי. כמה שבועות אחרי זה הורידו את הגבס ולא אהבתי את מה שראיתי. היד השמאלית, פרק כף היד נשארה מקובעת, לא הורידו את היד, אבל לא יכול להזיז אותה. 3 אצבעות משותקות ואני לא יכול להזיז את יתרת היד בקושי. ואין לי מי להתייעץ, אני בסך הכל ילד בן 19, אני לא יודע בכלל איך אני אסתדר. היה היום הכי קשה שהיה לי. אני זוכר שנשברתי באותו יום, בכיתי כל הלילה וקמתי אבל למחרת בבוקר והבנתי שאין דרך אחרת. אולי פחדתי ליפול עמוק יותר ויצאתי החוצה לחיים. כשיצאתי החוצה, זה היה כמו לקבל מכה, לחיים האמיתיים, כמו לקבל מכה בפנים כאלה, כמו איזשהו גל נכנס לפנים. למה? אני בכלל תכננתי שאני יוצא החוצה, יהיה לי בעיות בעצם איך אני מסתדר עם זה שחסר לי יד ויותר קשה, אבל טעות גדולה טעיתי. העולם כמנהגו נהג, אף אחד לא ספר אותי, מי זה עופר בכלל? רצו קדימה, ובכלל יותר מזה, לא רק שלא קיבלו אותי והזמינו אותי להיות איתם, אלא פשוט הזיזו אותי הצד. מתגו אותי בצד כמו נכה יש לו חיים אחרים, לא קיבלו אותי ביחד איתם ביחד. ודבר נוסף, היה את הקטע הזה, איך אנחנו מתמודדים עם הצד החזק והיפה של החיים, עם אנשים. למה שאישה ברת דעת תסכים לקשור את חייה ואת עצמה עם מישהו שהוא נכה שהוא עצמו לא יודע מה קורה איתו? וזה, כל הדברים האלה נבעו בסך הכל מחוסר הבנה ומדעות קדומות. ואני זוכר שהייתי מסתובב בעולם בכל מיני תערוכות, היו תמיד אומרים לי, מה, אין לך יד? מה, אתה נשוי? מה, יש לך ילדים? איך יכול להיות? מה, אתה נוהג באוטו? אז הבנתי שאני חייב לעשות איזשהו מעשה, והתחלתי בזה שבעצם פגשתי בבית החולים בחורה יפהפייה שבאה לבקר בבית החולים וזיהתה את הפחד ואת החוסר אונים שלי לבקש ממנה לצאת איתה ביחד. היא אמרה לי, עופר, תקשיב טוב, זה שיש לך יד אחת זה לא אומר שאתה חצי בן אדם או סוג ב', ואם נדמה לך שיוצאים איתך רק עושים לך טובות הבנות, ממש לא. אתה חתיך אנרגטי, קפוץ על עצמך ותרוץ קדימה. והלכתי בדרך הזה. אז הנה אני התחתנתי, ולא פעם אחת אלא 3 פעמים, ואני אומר תודה כל הזמן. אם אנחנו מדברים על ספורט, אז כמו כל החברים האחרים, גם אני יודע לרכב על אופניים, גם אני יודע לחתור על סאפ. הרווחתי בזה שהרגשתי שאני כמו כולם הבינו את זה. יותר מזה, אני גם למדתי לקשור עניבה. זאת אומרת, עם יד אחת, יש אנשים עם 2 ידיים שלא יכולים, אז אם מישהו מהקהל מבקש עזרה, אל תתביישו, אני פה. ההתאמצות הזאת והניסיון הזאת להתאמץ ולהיות לכולם הביא אותי ליצור כל מיני מיזמים חכמים שבעצם הנושא המרכזי שבהם הייתה חשיבה מחוץ לקופסה ורעיונות יצירתיים. וזה בעצם הביא אותי להקים כל מיני פטנטים, והקמתי את המפעל שלי של הקרח הגמיש שהיה מפעל הכותרת שהגדיר אותי, מפעל הדגל, היה אני, איך אני בעולם יושב, שבעצם הוא היה מפעל בלעדי באזור שהוא בעצם עזר לשינוע של כל המשלוחי אונליין בארץ. רוב התרופות בבתי החולים הלכו, אפילו הטיסות לחו"ל הלכו. ושב-2008 המפעל הזה התחיל ליפול, להפסיד לקוחות בגלל כל מיני שינויים טכנולוגיים שהיו, הרגשתי שאני זורם למטה, אני יורד למטה, אני מתחיל ולא יכול לעצור את זה עד שבאמת הגעתי למטה והייתה לי איזו תחושה רגעית כאילו אותו מצב שהיה פעם שנקטעו לי הידיים. אבל זה לא אותו דבר, משום שהיה לי את הארגז כלים ועשיתי סיבוב והתחלתי לטפס למעלה לאט לאט, ואני עולה ואני עולה ואני עולה, ואני מגיע היום אליכם שבעצם לא רק אני מחייך, אלא בעצם היום אני מחפש את האתגרים.
מזמין אותם בעצם כדי להוכיח לעצמי כל יום שכל עוד יש ראש וחשיבה אפשר לטפל בכל תקלה, בכל אתגר, ליזום ולרוץ קדימה. לא הנכות מגדירה אותנו, אנחנו מגדירים, הכל בידיים שלנו. תודה רבה.